אין לי קפה לתת לך בבוקר. בסדר, לא שותה קפה. גם לא מים. שתי מסלה. הבית שלי מה זה מבורדק, הבן שלי עשה מסיבת פיג'מה. טוב, אוקיי, סבבה, נו, מה אתה רוצה? עשני, אני בן אדם גם מורבי. אני אשגע אותך, לא כדאי לך. הגירושין האלה גמרו אותי. ופעם לא הייתי ככה, הייתי כמוך, הייתי פרח, צחקתי, נהניתי. היום רק בא לי לבכות. שום דבר לא משמח אותי, חוץ משאני מסתכל על העיניים של הילדים שלי, וגם זה רק חצי חיוך. כל השאר בולשיט. הכל בולשיט. את לא רואה את כל הבולשיט? אני רוצה מישהי שרואה את כל הבולשיט הזה. רואה את הבולשיט, אני רואה, זה בולשיט, ברור, אבל אתה יודע, כאילו, אם אנחנו זוג, אם תוכל נקרא... אנחנו לא זוג. אל תתאביבי, תעשי לי טובה ואל תתאביבי.